אנחנו צריכים לעשות חשבון אמיתי עם עצמנו ולראות מהו הדבר באמת שגורם לאדם לא לאהוב את השם. ואני אומר את זה בצורה הכי פתוחה בעולם. יש אנשים שמריחו לך, כן, אני אוהב את השם, תכלס בסנטר דמחם מתחבא לך איזה אמן קטן שמסתיר ממך את אור השם. הקטן הזה על בעיה שהיה קטן, זה הרמי עובד אבי. הרוחה עם הקדוש אומר אחד הפירושים, הרמי עובד אבי, הרמי, שזה העץ הרע, הרמי אותיות רמי, זה הרמי הכי גדול. עובד אבי, רוצה לאבד ממך את האבא שלך, להשכיח ממך את הבורא יתברך, לא יהיה בך אל זר, איזה הוא אל זר שהוא בגופו של אדם, זה יצר הרע, הוא האל שלך, אתה הופך אותו לאלוהים. מה הדבר שמרחיק אותנו באמת מאבא שלנו? הרי תכלס, אדם צריך לאהוב את השם, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, נותן לך ונותן לך ונותן לך ותכלס, לאהבה את השם אלוקיכם ולעובדו בכל לבבכם, ואהבת את השם אלוקיך. האם באמת זה מדגדג בלב של מישהו? אני רוצה להגיד לכם ממרה של אחד הגדולים. תקשיבו טוב לממרה ותתעלפו. הוא אומר, אני הולך לישון בלילה, ומרוב אהבתי אליו אינו מניח לי לישון. יש פה מישהו שלא נרדם בלילה מרוב אהבה לשם? איפה אנחנו? איפה? אני לא בא לייאש חלילה. אני בא להראות לאן אפשר לשאוף. יש דבר כזה. איך הוא עשה את זה? מה, הוא סופרמן? מה, הוא מיוחד? רבותיי, כל אדם ואדם, אומר הרמב״ם, יש בידו להיות, לעלות, להיות כמו עד אברהם, יצחק ויעקב, כמו משה רבנו, וחס ושלום להיות כמו בלעם. אתה יכול להחליט לאן אתה מושך, כי יש לך בחירה. אוקיי, אבל בואו ונשאל, מהו הדבר שבאמת לא נותן לי לחשוב ככה? לא נותן לי לאהוב את השם? מה הדבר שגורם להפרדה טוטלית בין האדם לבין הבורא? צריכים לדעת, אחים יקרים, שהדבר הזה, זה נקרא חוסר הכרת הטוב. מה זה הכרת הטוב? בואו נפתח את המילה, נפתח אותה, נפרוט אותה לכסף קטן. הכרת הטוב זה בכלל להכיר שיש מישהו שעושה לי טובה. אנחנו חיים במציאות של טבע. אתה יודע מה זה מציאות של טבע? הכל נראה לנו טבעי. אני נושם, זה טבעי. ואם מישהו לא נושם, זה לא טבעי. צריך ללכת לבית חולים. אני רוצה להגיד לכם שזה הפוך. כשאתה נושם, זה לא טבעי, וכשאתה מפסיק לנשום, זה טבע. כל רגע שאתה נושם, זה נס. כשאתה רואה, זה לא טבעי, זה נס. חס ושלום, אם אתה לא רואה, תדע לך, זה טבע. כי מבחינת הטבע, אחד הרופאים הגדולים אמר, רבותיי, אם אדם היה יודע את המערכות שבגוף שלו, הסיכרון שיש בין אחד לשני, הפלא שיש בזה, אם מחשב היה מתפוצץ כבר. הפלא שיש בזה, איך זה מחזיק מעמד ולא בבם. ואנחנו, ברוך השם, רבותיי, מחזיקים מעמד, יפה מאוד, 50, 60, 70, 80, 90, 100, יש כאלה חיים 110. הלו, מישהו פעם ראה מכונה כזאת?